מה נסגר? יש עובדות משוגעות על ביצים שאף אחד לא מספר לנו. מה זאת אומרת? טוב ששאל. ביצים שנשמרות בדלת של המקרר, סביר יותר שיתקלקלו. ואם לא מבשלים ביצה בטמפרטורה המתאימה מספיק זמן, היא מהווה סכנה אמיתית לבריאות שלנו. לפי ההנחיות של משרד הבריאות, כתוב בצורה ברורה ששימוש וטיפול לא נכון בביצים ובעופות עלול לסכן את הבריאות שלנו. על ובתוך קליפות של ביצים עלולים להיות גורמים מזהמים, כמו למשל חיידק הסלמונלה, ובטיפול לא נכון בביצים אנחנו עלולים לחשוף את עצמנו לזיהומים ומחלות. גם עוף מהווה מוקד קשוח מאוד למחלות, ודורס סביבה סטרילית לגמרי כדי למנוע זיהומים. ממש הביצה והתרנגולת. סימון של המוצרים יכול לסייע בכך שאנשים יוכלו לדעת יותר ולעשות בחירות מושכלות. אנחנו צריכים את החתימות שלכם. משפיעים מבפנים הוא פרויקט לקידום חקיקה עבור בעלי החיים. עכשיו, שסוף סוף יש ממשלה, אפשר לקדם מהלך חוקי לסימון כל הביצים והעוף בישראל. ממש כמו שמסמנים כל מוצר אחר שמסכן את הבריאות שלנו. גייסנו צוות לוביסטים ובנינו תוכנית אסטרטגית מדהימה, מטריפה, שהולכת להציל גם את בני האדם וגם את בעלי החיים. אנחנו כמעט שם. רק הם חסרים לי. הם? כן, כן, הם.